עכשיו ללילה הדרמטי בין ה-6 ל-7 באוקטובר, פרשננו נועם אמיר מסכם את מה שקרה באותן התייעצויות ביטחוניות בדרג הבכיר של צה"ל ושב"כ. הוא מביא ערב תמונה די מדאיגה על תהליך קבלת ההחלטות, מה שהוביל אותו מחדל ידוע בעוטף. הנה הכתבה. זה היה לילה שבו מונחים על השולחן כל הסימנים שאנחנו בדרך לאירוע ביטחוני חריג מעזה, רק שבישראל לא הבינו מה קורה. בליבת התחקירים של צה"ל על המלחמה נמצא בעיקר הלילה הזה בין ה-6 ל-7 באוקטובר. המערכת מכורה לשקט, אי אפשר להציף לאף אחד מבחירי צה"ל סימנים מקדימים בעזה, לפיהם חמאס נערך למלחמה ולטבח המוני. איתותים ראשוניים מגיעים מעט לפני חצות, באמן קולטים שיחה בין פעילי חמאס, הלילה נכבוש את ישראל, אומר אחד לשני. זה לא מדליק נורות אדומות לאף אחד. יחידה מיוחדת באגף המודיעין עוקבת אחרי עשרות מחבלי חמאס, בעיקר דרגי פיקוד. אלו המפקדים שאמורים להניע את המחבלים לקראת פעולה. גם הסימן הזה לא זוכה לתשומת לב מיוחדת. מאוחר יותר נדלקים ניתותים נוספים. כרטיסי הסים בעזה נטענים בטלפונים, בשב"כ ובאמן חוששים מחשיפת היכולת לעקוב אחריהם, ומעריכים שמדובר בעוד אימון ולא בכוונות רציניות. גם האיתות שמגיע בחצות, חמאס פותח מחסני אמל"ח, לא מגיעים לידיעת הדרגים הבכירים. רק לקראת השעה 1 בלילה בשב"כ מחברים כמה נקודות ומאירים את ראש הארגון. רונן בר מבקש להעיר את ראשי האגפים, הוא מבקש מהם להגיע למטה, ועדיין אין שיח רוחבי. ב-8200 מקבלים שדר של מחבלי חמאס, מקבלים פקודה לרדת למנהרות. התחקיר יגלה בהמשך, כי המידעים הללו שלא הגיעו אל בכירי מערכת הביטחון, הכשילו אותם מלנהל היערכות למלחמה. שעה לאחר מכן, 2 בלילה, מפקד פיקוד הדרום ירון פינקלמן מקבל הערכת מצב לידו ומבקש לתגבר את מערך ההגנה האווירית. ראש אגף המבצעים עודד בסיוק עוצר את ההנחיה. מיותר, כך הוא קבע. פינקלמן עוזב נופש משפחתי בצפון ונוסע לפיקוד. ראש אמ"ן אהרון חליבה נופש באילת ולא מייחס חשיבות לאיתותים שהצטברו. השב"כ רואים באיתותים כוונה להכניס חוליית מחבלים ומקפיצים צוות תקילה. כוח נקודתי שאמור לסכל את החוליה. הפער העצום בין תמונת המצב המתגבשת לבין המציאות שעוד רגע תתברר. 2:30 בלילה, באמ"ן ובשב"כ מתחילים לקבל מאות סימנים מחשידים, אבל לא מחברים את המודיעין, והוא עולה למעלה להתייעצות בעיקר בצה"ל. יש מערכת אחת מסווגת ביחידת 8200 שאמורה לאותת על כוונות, והיא לא מופעלת. אף אחד לא מבקש לבדוק אותה, וכך מתפספס מידע זהב שיכול היה למנוע את הטבח. לפי פרסומים בשעה 3:17, שב"כ מפיץ מסמך שיגיע לעשרות רבות של אנשים. יש ברצועה רצף סימנים שמעיד על היערכות לחירום. לצד זה מוערך שבחמאס לא מעוניינים בהסלמה ובכניסה למערכה בשלב זה. רק אז מעירים את ראש אמ"ן והעוזר שלו מעדכן אותו בתוכן המסמך. ומה עושה חליבה? חוזר לישון, לא משתתף בשום דיון בהמשך הלילה. בשעה 3:30 מעירים בצה"ל את הרמטכ"ל הרצי הלוי. הלוי מקבל עדכון קצר ומבקש הערכת מצב רחבה יותר 10 דקות לאחר מכן. בשעה 4 לפנות בוקר, 2.5 לפני הטבח, על הקו, ראש המטה הכללי, ראש אגף המבצעים בסיוק, מפקד הפיקוד פינקלמן וראש אמ"ן חליבה עדיין ישן. בסיכום השיחה, הרמטכ"ל מבקש לבדוק היטב את מהות הסימנים שהוצגו לו. מורה להקפיד על היערכות זהירה, אבל גם על שמירת מקורות. אני לא רואה התפתחות משמעותית, הערכת מצב נוספת בשעה 8:30. 4:30 בבוקר, ליתר ביטחון מוקפץ כלי טייס מסוג זיק לעזה, ועוד אחד ליהודה ושומרון. 6:02. ראש אמ"ן חליבה מתעורר ונערך לריצת בוקר. מפקד פיקוד הדרום נכנס לבור, 20 דקות לאחר מכן. מתחילות אזעקות. חמאס פותח במתקפה רצחנית שכוללת מאות שיגורים בכמה סבבים של כל שעה. בחסות הירי, אלפי מחבלים חוצים את הגבול מעזה לישראל ומבצעים טבח המוני, טבח ארור של ה-7 באוקטובר.